משפחות חטופים יקרות, חברי הנהלה, סטודנטים וסטודנטיות, מכובדיי כולם. היום אנו מציינים מציאות בלתי נתפסת. 100 ימים בהם נמצאים היקרים והיקרות של כולנו בשבי חמאס. 136 חטופים וחטופות נותרו בידי האויב. הלב שלי באמת באמת כואב, אני לא מסוגל לקרוא את מה שכתוב פה, לא כשאני מסתכל עליכם. הנהלת האוניברסיטה המכובדת. אני מסתכל עליכם, אני מקשיב לדברים שאמרתם, ואני תוהה לעצמי. כמה צביעות. כמה צביעות נדרשת כדי לארגן עצרת הזדהות כזו עם משפחות החטופים כשבוע אחד בלבד אחרי שהחזרתם לפה תומכי טרור. אתם החזרתם את אותם הסטודנטים והסטודנטיות שתמכו בחיות האדם שחטפו את מי שעבורם ארגנתם את העצרת. אני מתבייש, ואני אומר לכם, רובה המוחלט של קהילת הסטודנטים באוניברסיטה, יהודים, מוסלמים, נוצרים, דרוזים, כולנו מתביישים להיות חלק מאוניברסיטת חיפה בעת הזו. מה שאתם עשיתם, זו בגידה בנו, בציבור הסטודנטים.